חבר'ה, בוא נתחבא קצת. מה זה רק 33? יאללה, אחי, כנס פה, נו. עצור, עצור, מה אתה עושה? הכל סגור, הכל סגור. אופה, יש פה ג'יפ! יש פה ג'יפ! יש פה אנשים. שרוף, חבר'ה, שרוף. יש פה רכב. זורק סמוק גרנייד. רעיון טוב. רימון עשן. חבל על הזמן. זה ממש לתוך האוטו. הוא התפוצץ ישר כאילו. לא, אני פשוט עשיתי, שנייה רגע. נשבור את החלון רגע. דברת? לא נראה לי, כי לא נראה שיש חלונות שעובדים. יו! מישהו פה אלום? ז'אק, אני סמוק מתאבד, תראה, אני סמוק מתאבד. תראה אותי. היי, למה זה נפל לי מהיד? כי זהו, זה... אחי, אף אחד לא יבוא לפה בחיים. בחיים אף אחד לא יבוא לפה. אני מנסה להתקדם עוד סנט. רגע. יש פה מישהו מפנוע. בוא, ממש פה. נוקאוט שלי. חבר שלו פה. יאללה, צו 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 צו, מלחמה. חבר שלו שם, הייתם? הרגתי אחד, הוא ישר מת. חבר שלו שם, ישר מת. היה אחד. היו שתיים. קח כוונות ותבוא. זה התחיל להיסגר, כנסו לו לבן כולם. רגע, אני מתרפא. לא צריך כלום חוץ מזה. אני אקח סקור. יאללה, אופו, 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 קדימה. ימינה, כאילו יותר כאילו אליי פשוט. תשמע, איזה אחלה הבחנה, נודו. וואי, אחי, אנחנו נגד 18 אנשים. מה זה הדבר הזה? יאללה, חברים, זה הקלטה עד הניצחון. צריך להתקדם. אני עולה למעלה, לתפוס לי גובה. כן, לכו לצהוב, הצהוב זה כיוון טוב. כיוון כללי צהוב, ואני בתחתית ה... כן, אני אפילו... כן, אתה איתי? סבבה. יש בוודאות אנשים בפרונט שלנו. אה, וואו, יש דרופ מטר מאיתנו לשמאל. כן, זה כנראה היה השן הזה. הופה, אנשים יוצאים מהבית לכיוון הדרופ. בבית הזה, מעבר לבניין, יש אנשים שרצים לדרופ. אין בעיה, יש לי אנשים שרצים לדרופ. ראיתי מישהו. או, שיט. בך? איפה זה? לדעתי מהכיוון שם. טוב, אז בוא תעוף לכאן. בואו נסוג, ניתן להם את זה? כן. יאללה, קבוצה עד אחורה. פשוט לדחות עמדות יותר טובות. רוצו, רוצו לכיוון הלבן. רכב, חכה, איך הוא יורד מהרכב בטח לא עולה ל... כן, אני עולה להר, אני עולה להר. הם נוסעים, אני רואה את זה. הם הולכים להר. עוד אחד עד המחלית מימין למטה. ליד הבית הימני. אני מנסה לפתוח לכם סאוף, נורת. הם בקופסה? כן. כן, כן. טוב, אני מתחיל לפוצץ להם את האוטו פשוט. חבר'ה, אנחנו בקרוב, זה ייסגר עלינו. אוי, ירו בי. מאיפה? חבר'ה, יאללה, עזבו את זה, אני לא יודע, נראה לי מה הכיוון שלהם. בואו נחתוך, תחוצו ללבן. עוד 13 שניות נסגר. דוך ללבן, הכי קצר. הרכב עדיין לכיוון הכביש מאיתנו, just saying. הנה, אני רואה מישהו רץ שם. גם אני רואה אותו. איפה איזה זווית? על הכביש ו... רואה, יורים, תראו. לא פגעתי. חבר'ה, תמשיכו לרוץ. אנחנו לא בפנים, כנסו לעצים הכי קרובים. שברו ימינה, יש סלעים ועצים בשפע, תגיעו אליי. אני מסתכל לכיוון נורת, קחו את החבר'ה שירינו עליהם. אני רואה אותו רץ. ואני לא יורה עליו עכשיו. אתם אצלי? הוא בלג מאחוריך, יורים עלינו. או, שיט. אתם יודעים מאיפה? כן, מכיוון ההנגרים שמולנו. תקשיבו, עבודה טובה, תקשיבו מה אנחנו צריכים לעשות. הנה, ראיתי אותו בתוך ההנגר השמאלי. שיט. יש לכם סמוק? תקשיבו, יש לכם סמוקים? אני עד פעם. חטפתי פציעה. איפה נמצא? הפיל אותי.
לא, הפילו אותי מימין אולי. אני ונודו דאון להם מאחורי עצים. מה נעשה? בואי על הבוגי, בוא נרוץ. היי. שאירו אחי עד מחר, אחי. בסדר, צריכים לצאת החוצה עלינו ולהפכים. לא, כן, הם בחוץ. בסדר, אנחנו דווקא... נסו להתקרב לבקטה, ל... אוי, שיט. יראו להם מאוד כיוון. נראה לי שיורים לי גם טיפה מכיוון סאוטיסט, יש מצב? טוב, אני מתחיל לרוץ לכיוונכם. אני מתחיל לסחול פה, נראה שהם לא יקלטו אותי. אני רץ לעץ הבא. תכלס הכי טוב אם היינו מאחור הגבעה. וואי איך. אז תעשה את זה אתה, אני אסחול קדימה, אני... אני כבר תקוע. הם רצים גם הם מהביתה לבתים הכי ימניים, התחילו לרוץ בעצמם. נראה אותם. יש פה מבנים שאנחנו יכולים להיכנס עליהם. כן, האנגר הזה. לכו, לכו לנודו, נודו הוא מקום יותר טוב ממני. נודי, נודי, בואי איתי, בואי איתי לאנגר הימני. יש פה רכב מצד שמאל, יוני, יכול להיות שיש פה אנשים, בגבעה מעלינו. רכב נטוש מצד שמאל. אוי, שיט. אוי, כוס עמק. טוב, יכול להיות שאני משאיר אותי מאחור? נודי, חכה לי, חכה לי שנייה. אני עוצר פה, אני עוצר פה. הם מתכסחים בינם לבין עצמם, נשמע. ירי עליך גם חמד. כן, אני... כשניסיתי לקום... בוא לאנגר, בוא לאנגר. נודי, בוא נכבוש אנגר אחד. סבבה, סבבה, אני איתך. את הימני, את הימני. הימני הוא הבא שיעוף, אבל טוב. זה לא משנה. בוא שמאלה, בוא שמאלה. יש פה אנשים. סבבה, כנס תוך האנגר, כנס תוך האנגר, יוני. בוא נאבטח אותו. אוקיי, לדעתי הבאתי שם פגיעה. בוא נאבטח את כולו. אוקיי, אני מסתכל על היציאה השנייה. לא, צריך גם לבדוק את הבפנים שלו, בבי. אוקיי, הם זורקים עלינו פלאשים, אני מחכה ל... אין בעיה, אנחנו בכל מקרה היציאה השנייה עם מה שרלוונטי. תגיע אליי, יוני. מה להגיע אליך? בוגי, בוגי, תגיע אליי. זורק פאקי, ממש באנגר מולנו, אני לא רוצה... בסדר, אני מסתכל. חבר'ה, אנחנו בכל מקרה, הכיוון שאנחנו צריכים הוא הצד השני. כן, אבל יש פה נשים, באנגר השני. אנחנו צריכים ימינה מאיתנו, האנגרים הם מחוץ לעיגול. יש עיגול חדש, עיגול חדש, אוקיי, קיבלתי אותך. אנחנו צריכים להישאר קרובים לקצה הזה, מאובטחים על הש... אוקיי, ראיתי מישהו רץ בחוץ. ראיתי שניים רצים בחוץ, שניים מאגפים אותנו. אני רואה אותם, אני רואה בהם מהצד השני. מגיעים מפה, מאיזה כיוון? צריכים לזוז לעיגול החדש. הורידו אותי, הם פינד מאחורי האנטנה. הבנתי אותך, קיבלתי אותך, יאללה בוא נעשה מוב. הם עכשיו, הם ממשיכים ימינה, המשיכו ימינה. רואים אותם רוצים להר. עזבו אותם, תמשיכו דרך הזה. זהו, הם מתו. שלנו. תקשיבו, אנחנו נגד חמישה, תקשיבו רגע, אנחנו נגד חמישה. אני רץ אליך חמד. לא, אין לך, אתה בטוח אחי? לא, עזוב אותי. אני לא עוזר. עזוב אותי. נודו, עזוב אותי. רגוע. אתה מתחיל להסתגר כבר. זה טיקים גדולים. נודו, תלך. עזבו, שחררו אותי, הכל טוב. אחי, זה אנחנו שלושה... זה אתם נגד, כן, זה אנחנו ועוד חמישה אנשים, בסך הכל. אני רץ ליוזי. חמד, אני ממש רואה אותך, אחי. אני רואה שאתה רואה אותי, אבל הכל כל לפניי, והכל... אני רואה את האור, אחי. יש אנשים על הגבעה שרואים. נודו, אתה לא בפנים, נודו, אתה לא בפנים. כנס פנימה, נודו. יש אנשים פה למעלה, חייבים לקפוץ... אוקיי, פאק. חכה, לאט, אתה רץ לבד. נודו, אתה רץ לבד. בוא נוריד זה. במדרון אחורי אליכם. גול חדש עלינו. נודו, תשאר שם בזחילה ותנסה לתפור אותה אחרי מה שרוצים. תורידו ווליום. אוקיי, אני רואה מישהו. זהו, מספיק, תחזור חזרה. אני רואה אותו שוב. בוגי, יש לך עליו? אוקיי, אני רואה גם את השני. כיוון ווסט, תעזור לו בוגי. אחד ליד העץ. יש לך רימון? כן. גם להם יש... אוי ואבוי בוגי. ממש עליי. עוד אחד שמאלה? מדהים. אוקיי, אנחנו נגד האחרון. אתם על אחד, אתם נגד אחד. אני פורץ קדימה. רוץ אליהם, נודו, תעזור להם בזווית אחרת. פשוט חכו לו.
שרק נודו יסרוק. העיגול הבא הוא מאחורינו. הכל טוב, חכו, חכו, פשוט חכו שהוא יצא, הוא בכיוון שלהם צריך להיות. מספיק שאחד מכם יהיה בתוך העיגול בסוף הזמן, תחשבו על זה ככה. הנה, אני רואה אותו. יאללה, תסיימו את העבודה. תן לי נקודה. Chicken dinner! Chicken dinner! That's chicken dinner! יו. יודם. משחק החושן בוגי, אה?